אהלן חבר'ה בעניינים, כאן סאב גיימר, והיום אני אלמד אתכם איך להוריד ולהתקין Call of Duty Black Ops 1. אוקיי, כאילו לא 2, 1. בסדר. לייק פלוס סאב לתמיכה זה חשוב מאוד. טוב, גם העליתי סרטון על מיינקראפט, מקווה שתאהבו אותו. אהבתם. קודם כל מורידים את היוטורנט. רגע. למה זה? הנה. יוטורנט. לינק שני, get uTorrent, ואחר כך PowerISO, cnet-download.com, download PowerISO, יהיה לכם קישורים, וגם אם אתם מתקשים, לא יודע, להוריד uTorrent PowerISO, אני יכול לעשות גם על זה סרטון. אחר כך ל-The Pirate Bay, TPB, לא יודע איך אתם קוראים לזה, ואחר כך הנה Call of Duty Black Ops 1 חיפוש פיראטי. נראה לי שדווקא לבלק אופס 1 אתם לא צריכים PowerISO, אבל עדיף שיהיה לכם בכל מקרה. טוב, Call of Duty Black Ops 1 Skid Row זה 7.28. איפה Black Ops 2? רגע, לוחצים על זורים, והנה, וזה 7.28, אז כנראה זה. רגע, זה פרסומת. אוקיי, עוד פרסומת. ויופי, ואז עושים get this torrent. ואחרי שזה סיים לכם להוריד, עושים פתח תיקי המחילה, continue. אצלכם זה המשך, כי אני עשיתי באנגלית. אוקיי, ויש לכם פה למשל דיסק 1. אתם צריכים גם לזה PowerISO. אוקיי, PowerISO, set number of drives 1, PowerISO, mount image to drive F, no media. מחכים שזה יתחלף. רגע, הנה, אוקיי, Call of Duty Black Ops 2, מריצים את הסטפ, עושים next. אתם יכולים להשאיר את זה ככה, לא לשנות, איך שבא לכם. אם אתם רוצים שיהיה אייקון על הדסקטופ, אתם עושים next. אם אתם רוצים שלא יהיה, אתם מורידים את הווי, אני רוצה, ואז אינסטול, ונחזור לכם שזה יסיים להוריד. אוקיי, זה סיים. אתם יכולים, אם אתם רוצים להסתכל DirectX, זה מייקרוסופט ויז'ואל C++, אני חושב שיש לי את זה, אני לא צריך את זה, ועושים פיניש, ועכשיו הולכים לסקיד רו. רגע, עכשיו הולכים לסקיד רו, ועושים, מסמנים הכל, קופי, הולכים לתיקה ששמרתם. איפה זה? Call of Duty Modern Warfare 3, Dead Island, וואו, איפה? הנה, Black Ops. אז הם עושים paste, do the next, זה copying, ועכשיו יש לכם Call of Duty Black Ops. תודה שצפיתם, לייק פלוס סאבסקרייב, זה חשוב.